זה, אנחנו צריכים להמשיך בגלל זה. ההרגשה, הרבה אנשים לא עשיתם את זה, לא עשינו את זה. אוקיי, לאלו מאיתנו שרואים אתכם מבחוץ, נראה שעשיתם עבודה יפה, תיקנתי בסדר, אני איתך. אז מה מפריע לך היום במדינת ישראל? מה עם הדברים, אם יש לך זמן בכלל, בין היום, הזמן שאתה קם בבוקר, הולך לישון בלילה ומטפל ב-250 מיליון דולר מכירות ולהיות עובדים והרבה דברים, יש דברים שמפריעים לך בכלל או אתה שקוע עמוק עמוק בתוך העבודה וזהו? יש, קודם כל אני מאוד אוהב את המדינה ולחיות במדינה ואני מאוד, אני ראיתי את הדעות הפסימיות שיש פה, אני חושב שאני מדינה מדהימה, הכי כיף לחיות ולגור פה, אני חושב שאנחנו במצב טוב וזה הולך ומשתפר עם הזמן. תעצור שנייה, יש פה עולים חדשים, אבל בשביל כל מי שמחליט לגור פה ונמצא פה, חבר'ה, לחיות כפיים, יש לנו מדינה נפלאה. שרוצות לבוא לפה בשביל לחיות, אבל הסיפור הוא שאני באמת חושב שמה שצריך לעשות זה במקום לדבר פשוט לעשות, ואפשר לעשות הכל כמו שאפשר היה להקים את מנוס. אנחנו היום הקמנו גם סניף ברמאללה, כי אנחנו חושבים שזה פשוט להעסיק פלסטינאים, ויש לנו 5% עובדים שזה עובדים ערבים, והרי אנחנו מסתכלים גם להעסיק חרדיות בחברה. אנחנו לא עושים את זה מתוך פילנטרופיה, ואנחנו לא עושים את זה מתוך עזרה למדינה, אבל אם מלאנוקס תהיה חזקה וצ'ק פוינט ואמדוקס ונייס וטבע והרבה חברות אחרות, גם ישראל תהיה חזקה, ואם אנחנו, במקום שנחכה שהפוליטיקאים יעשו, אנחנו עושים בעצמנו, זאת אומרת, אנחנו רואים שברמאללה יש הזדמנות, ואנחנו חושבים שחשוב לעשות שלום עם הפלסטינאים, והדרך לעשות זה אם אנחנו נעסיק אלפי אנשים, שזה החברות הסוציאנטי, דיברת על זה עם גיל שפט ואלי גלמן ואנשים אחרים, אם נעסיק אלפי אנשים ברמאללה, אני חושב שהמצב יהיה טיפה שונה, אם לא הרבה שונה. תגיד, לא הייתה ישיבת הנהלה או משהו באיזושהי אינטרציה של העובדים שמישהו בא ואמר, תגיד, במקום 5% ברמאללה, תעסיק 5% בירוחה, בירוחה. כן, לא, אבל זה גם אנשי מפתח שם, אנחנו עוזבים, תעסיק ברמאללה. אז הוא? לא. יש לנו אנשים, מה שיפה למעלה, יש לנו אנשים מאוד ימניים שגרים בהר חומה, ויש לנו ערבים שהם מאוד שמאלנים, ולעומת זאת החברה מתפקדת, ואנחנו לא מכניסים, יש לנו אנשים ברמאללה, ואנשים בכל העולם, יש לנו מאוד, אני חושב את הקטעים על טיואנים וסינים אצלנו שאני עושה ביקורים שם, ששם זה בכלל מדהים עד כמה זה הרבה הרבה יותר קשה מאשר עם הפלסטינאים והישראלים. אבל לא חשוב, כשיש את האירועים, יש את האירועים, אנחנו משאירים את זה מחוץ לחברה. היה את האירועי ההתפרעויות בצפון, שהיו 3 ימי שביתה, ונהרג אחד אפילו בן דוד של אחד העובדים שלנו. החבר'ה הערבים אמרו שהם לא רוצים לבוא לעבוד, אמרתי אין דבר כזה, מי שלא בא מחר לעבוד מפותר, הם כולם באו לעבוד. ואני חושב שזה מאוד חשוב שהנושא של מנלוקס מעל הפוליטיקה, אני ראיתי את זה גם באינטל, כשאני הייתי שם מהנדס, המנכ״ל היה את מלחמת המפרץ, המלחמת המפרץ היחידה, אז כל המפעלים לא עבדו, אינטל יום אחד אחרי הטילים שהיו בחיפה, אנחנו היינו בעבדנו, זה היה לנו מאוד חשוב, אני חושב שזה מאוד חשוב להמשיך עסקים כרגיל, ואני חושב שהעולם לומד שהיום-יום שלנו ילווה במעשה טרור, והיום יום שלנו ילווה במעשים גיאופוליטיים שיכולים לשנות את העולם, אבל העסקים ממשיכים וכמות הקומפיוטינג והסטורג' והמחשוב שהצטרכו תמיד ימשיך לגדול, ומי שיוכל לעשות את זה יותר טוב מאחרים הוא זה שיזכה בזה, לא חשוב אם הוא מוקם בישראל, בטיוואן, בארצות הברית, אתה צריך להמשיך לעשות אקסקיושן וזה הדבר הכי חשוב להתרכז בו. יופי, ממשיכים לעבוד ובמקום להתלונן יש לעשות. כן, גם מתלוננים, אבל זה לא עוד לא. מחיאות כפיים לאייל. נחזור אליך. לאחרון חביב, מאזין פה בסבלנות, זוהר לבקוביץ', ידוע לרבים מאיתנו מכל מיני הופעות בפאנלים, באירועים אין סוף, בעיקר ברחבי העולם, אני חושב שדי נטשת אותנו בשנתיים שלוש האחרונות. אז אני אזכיר לך קצת מהעבר הישראלי שלך. זוהר היה בקומברס, כי הוא מרפא הרבה מאוד שנים בתעשיית המובייל. רשום לי פה יותר מ-15 שנים, אני לא יודע מתי הקנתם את הוויבסייט, אבל שם רשום 15 שנים. כל מקרה זוהר היה CTO של קומברס, הוא הביא שם יוזמות בתחום ה-3G, MMS, WAP וכן הלאה. כמו כן היה שותף לכל מיני ועדות תקינה בינלאומיות. זוהר הוא יזם סדרתי, את החברה הראשונה שלו הוא מכר בגיל 21. אחרי זה הוא מכר עוד סטארט-אפ, ובראשו של השלישי הוא עומד היום, תכף נשאל אותו אם הולך למכור אותו או לא. קוראים לו המובי, זו חברת הפרסום, אני חושב, המובילה בעולם שנקרא עולם המובייל, והפרסום במובייל, והדרך של המובי,
העזרת של המובי, זוהר זכה להכרה והוקרה בינלאומית, כמו שאמרנו, במעמדים רבים, אולי נשאר אותה תכף על דבוס, כי זה היה אחד מהם, הוא גם היה מנכ"ל השנה בישראל בשנה שעברה, וכרגע הוא מועמד לעוד פרס אחד. אנחנו צריכים לברר אם אנחנו יכולים להשפיע, כי אם כן, כל מי שנמצא פה צריך להיכנס לאינטרנט ולהצביע, אבל בסיליקון ואלי יש פרס מאוד יוקרתי שנקרא יזם השנה של ההייטק בסיליקון ואלי. שימו לב, זה לא פרס ישראלי, זה לא פרס צנוע, ויש שלושה אנשים שמועמדים לפרס הזה השנה בסיליקון ואלי. שניים מהם, האחד הוא היזם של חברה קטנה בשם לינקדאין, השני הוא היזם של פייפל, והשלישי הוא זוהר רבקוביץ'. אין כוונה, רק תקרב את המיקרופון אליך, תגיד רגע אחד שתיים שלו, שומעים אותו? כן. יופי. זוהר, מה עדיף להיות, יזם או מנכ"ל? שאלה נפלאה, אני חושב שעדיף להיות יזם. זה יותר לנשמה, זה יותר הבייבי שלך, אתה יותר עושה את הדברים שאתה אוהב. מנכ"ל זה עבודה יותר טכנית, אני נהנה מזה, אני אוהב את זה, אבל זה יותר טכני. מה, כל כך קשה להיות מנכ"ל? מכינים לך קפה, קובעים לך פגישות, אתה נוסע במחלקת עסקים, נשמע לי טוב. מחלקת עסקים, כן. שמעתי שיש מקום כזה במטוס, לרוב אני לא רואה אותו בשורה האחרונה, אבל למה קשה להיות מנכ"ל? נורא מפחיד להגיד, כי אני יושב פה בין שלושה בסיס. אני מנכ"ל. לא בסיס. אחד, שתיים, שלושה. גולן. יש שם אחד שהוא גולן. תן לנו שתי מילים על המובי, לא כולם פה מכירים, אתה יודע, שומעים את השם שלכם, תן לנו איזה סקירה של 30 שניות המובי וקצת מטריקות, למה אתם חושבים שאתם כל כך טובים? לא רק אנחנו חושבים שאנחנו טובים, אני אמא שלי חושבת את זה, אני גם אומר שבתעשייה חושבים את זה. אני חושב שהמספר הכי חשוב להגיד, התחלנו את הסשן הזה פה לפני שעה וחצי, בשעה וחצי הזאת יותר מ-10 מיליון אנשים בעולם קיבלו ממני פרסומת, יותר ממיליון מהם חצו על הפרסומת, יותר מחצי מיליון מהם קנו משהו, מגוון של משהו. המובי היום מגיע לקרוב למיליארד אנשים בעולם, שזה יותר מגוגל לצורך העניין. המובי היום יכולה לשנות את העולם באמצעות הריץ שלנו, באמצעות ההגעה שלנו. ואנחנו יושבים על הטרנד הכי חם, על הגל הכי חם שזה מובייל. ואני אוהב להגיד את זה בכנסים, בהרצאות. אנשים לא מבינים את הכוח של מובייל. סתם כמה מספרים שכדאי להכיר. יש היום בעולם 800 מיליון חשבונות בנק. מתוכם קרוב ל-500 מיליון נמצאים בארצות הברית. יש היום בעולם 2.5 מיליארד מפרשות שיניים. 4 מיליארד אנשים יש להם גישה למים נקיים, 6 מיליארד יש להם מובייל. יש הרבה אנשים שאין להם מים נקיים, לא צחצחו שיניים מימיהם, אבל יש להם מובייל. ואתם יודעים, בעולם של הבסיס של סיביקו, אפשר לראות בזה הזדמנות כלכלית אדירה ואינסופית, בעולם של נשמה, של לעשות, בעצם הגענו למצב שיש 2-3 מיליארד אנשים שלא היו חלק מהעולם שלנו עד היום, ועכשיו הם חלק, שאנחנו יכולים לתקשר איתם, יכולים להעביר להם מסר, אנשים שלא צחצחו שיניים מימיהם, אנשים שלא חפפו בשיער מימיהם, לא שמעו על דמוקרטיה, לא שמעו על רעיונות חדשים יותר, אנחנו יכולים להגיע אליהם. בפקיסטן לדוגמה, למאה אחוז... שתנו לצרצר שיניים, מה קורה? יודעים את זה, אנחנו עכשיו שופרים... שופרים פרסומות למשחת שיניים. זה רב חם ביום. איך, כמה שנים לקחתם להגיע למספרים האלו? אנחנו במרוץ הזה כבר קצת יותר מ-6 שנים. אני זוכר עוד את הפגישה הראשונה שלי עם סוקויה, שסיפרתי להם שאחרי 3 שנים אני קונה עם גוגל. אז טיפה, הספסנו שם, כבר שגם גוגל טיפה ירדו מאז עכשיו זה אפל, וגם את אפל אנחנו לא קונים. אנחנו 6 שנים במרוץ. תיזהר, יש יזם ישראלי מפורסם שאמר שהוא הולך להרוג את נוקיה, אז אתה לא רוצה... לא, אני לא הולך להרוג אף אחד. זאת לא השאיפה שלנו. אנחנו 6 שנים במרוץ הזה, כאשר השנים הראשונות היו מאוד קשות, מאוד איטיות. לסגור את העסקאות עם המפעילים הסלולריים הגדולים, לזכות בוודאפון, לזכות בטלפוניקה, ספרינט וחברות כאלה. ובשנתיים האחרונות בעצם הגענו לשלב הפריצה, שאנחנו גדלים כרגע בקצבים של 400-500 אחוז שנה על שנה, גדלים באחוזים דו ספרתיים חודש על חודש, והגענו למקום נורא נחמד. ספר קצת על המשרדים, אני זוכר שראיתי מפה אצלך, איפה אתם פרוסים היום בעולם? הלב בישראל. הלב, לא הנהלה, R&D, פרודקט, הדברים שחשובים נמצאים בישראל. הנהלה נמצאת בסן פרנסיסקו, משרד פרסום שרכשנו נמצא בלונדון.
קצת בסינגפור, ניו יורק, פריז, אני חושב שיש כאן מקום ששכחתי. ומה?